Nilinanay. יש לי... נעים מאוד, אנחנו צחינו ושמענו ואנחנו ממש מצחיקים, נעים מאוד. אתם אחלה להקה, המוזיקה שלכם התפוסה, אנחנו רק שמענו כמה זה פה. אז קודם כל, תקחו מקום לשבת. שלי, איפה הנערה? רגע, אני עשיתי את הדברים פה. שעון, סתם. חמש דקות. בוקר טוב. איזה עמידה, אסרטיבית, עם היד עליו. הנה, שימי פה. גם חלוץ. בעיקר להצגת השיר, להצגת השיר. שבע, שש. גו. שלום לכם הצופים בבית. אנו משדרים מאולפן הטלוויזיה העירוני ברעננה על שם עורכת הדין ענת רוזן וינטר. היום בתוכנית נשלב שירים של להקת בוזוקי גרופ ובכיכובו של דיוניסיס תיאודורו ונמצא איתנו נגן פסנתר איציק צב. שלום לכם. שלום, בוקר טוב. עצור. כן, שומעים אותי? כן. אוקיי, הכל בסדר. אוקיי. מעולה. אפשר להתחיל? כן. את יכולה להגיד שהאולפן מוכן להחלטה לזה? רגע. עכשיו נעבור לשיר של להקת בוזוקי גרופ בשם כפיים. הופה! נילנאי. יש לי מיטה מתקפלת, אני ממשיך הלאה. להישרף עם הכפיים. היה מאוד חסר. יהיה לנו קצת מוזיקה. אומפה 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 רברה אומפה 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 רברה אומפה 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 רברה. להישרף עם הכפיים. שלום לבן דודי, יצא והאדם. דומה, דומה. שלום לחברי. כן, בן דודי.
להישרף עם הקפיים. שלום לבן דודי, יצא ועד, דומה דומה.